משתגעת? דג בהיריון זה מסוכן. את יכולה להרעיל את העובר. חימך ובזה. שלא תגיעי בזה, הם לא שטופים. אלוהים ישמור, ואם התינוק אלרגי לפיטנגו, לא, לא, לא. עדיף שהיא תאכל לו קצת מהחובזה. תניחו לי, די. באמת. לאן את הולכת? אני הולכת לעשות פיפי. רק פיפי. וזה רק הריון. זה לא נכון. הריון. אוקיי. אולי. אוקיי.